אוקיי, זה למעשה סוג של מבוא של איך מוצאים תוכניות בינוי. השלב הראשון, לפני שאנחנו נכנסים לתוכנית עצמה, אנחנו ניכנס לבראוזר, לדפדפן שיש לכל אחד מאיתנו. במקרה שלי אני עובד בעיקר עם זה של כרום. ואנחנו מקליטים בגוגל את GovMap. GovMap זה אתר המפות הממשלתי. אם תרצו אני אעשה עוד סרטון של איך לראות תוכניות בינוי שכבר נבנו ומה המחירים של בתים שנמכרו. זה אתר מקביל לאתר של רשות המיסים, עליו מתבססות כל החברות, גם אתר מדלן. עכשיו, מה שאנחנו עושים, דבר ראשון, אנחנו נכנסים למקום שאנחנו שמענו על בנייה חדשה, ששמענו שהם מתעניינים שם, ואנחנו רוצים לראות אם באמת תהיה כזאת. ואם השטח שאנחנו רואים למכירה הוא באמת יופשר או שיקח הרבה מאוד זמן. אז דבר ראשון אנחנו נכנסים ואנחנו ניכנס ליישומים. במקרה הזה אני אכנס לטירת כרמל או חיפה, זה היינו הך. אוקיי, אני אף פעם לא זוכר את מספר התוכנית, יש שתי אפשרויות, או מספר התוכנית או לפי מיקום במפה. אני עושה לפי מיקום במפה, כי אני לא באמת זוכר. אני הולך לפי טירת כרמל. אני אלך קצת יותר לעומק כדי לוודא שזה המיקום. אני אלך קצת דרומה לטירת כרמל, איפה שעדיין נחשב כטירת כרמל, אבל לא העיר המקורית. כאן אני עושה את התוכניות בינוי הקיימות. זה מראה את התוכנית הכללית של טירת כרמל, שאושרה ב-2018. אני מזכיר, היא אושרה במרץ 2018. גם לפני וגם אחרי היו תוכניות בינוי שהתחילו להיבנות בחלק הדרומי של העיר. אנחנו ניכנס ונראה. אם ניכנס לטירת כרמל, אנחנו נראה שכל העיר בעצם נבנתה מחדש, אבל אם נראה שטח לבנייה, שטח חדש לבנייה, שצפוי לפני הפשרה, והוא קצת מתחת לרחוב הכי דרומי, כנראה שהוא לא יופשר בקרוב. אנחנו ניכנס ואנחנו נקנה רק את משהו בתוך הגבולות האלו שמוכרים לבנייה, אחרת אין לנו על מה לדבר בכלל. אנחנו ניכנס ואנחנו נראה איפה יש תחומים של בנייה למגורים, איפה יש בית להריסה וכן הלאה. אתם מוזמנים להיכנס, לא רק על טירת כרמל, על כל עיר בארץ יש מידע כאן באתר, אתם מוזמנים. אני לא יכול לתת פה את כלל המידע על הערים ועל הבנייה בישראל, זה מידע ראשוני. ברגע שאתם תראו תוכנית כללית, אתם תיכנסו לתת חלקה, לחלקה, ותוסיפו בחיפוש שלכם. אוקיי, יש לכם כבר מספר על העיר הרלוונטית, ומספרי חלקה. את החיפוש המעמיק יותר אתם תצטרכו לעשות, אני לא יכול מעבר לזה, אבל זה נותן לנו מבט כללי על איפה יש צפי לבנייה ואיפה לא. אז אם יהיה לנו הפשרה בשטח שאנחנו רואים שהוא לא בנוי, והוא ליד השטח הבנוי, אין לנו מה לקנות שם. אין לנו מה לקנות שם, כי אנחנו יודעים שכאן, בשטח הזה, לא יבנו. לא יבנו כאן. ואם אנחנו מדברים על עשרות שנים קדימה, אז אולי. אבל יצטרכו לאשרר תוכנית מחדש. אנחנו לא מתכוונים לחכות, ואנחנו לא נקנה את השטח היפה הירוק הזה, אנחנו נקנה רק בתוך השטח הכחול, וגם אז אנחנו נבדוק מה הולך להיות שם בדיוק. אז אני מקווה מאוד שעזרתי, אני אייל, ושיהיה לנו הרבה בהצלחה.